בוא נתחיל. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה כולו לרפואת שמואל מאיר בן תמר, רפואה שלמה מהרה. ולרפואת רחל שמחה בת רחל, מיכאל אריה בן רחל שמחה. לעילוי נשמת אלחנן אברהם בן מדלן, מנוחתו עדן. הוריי היקרים מנוחתם עדן, והרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתו עדן. התורה בפרשת השבוע אומרת, וכי ימוך אחיך ומת ידו עמך, והחזקת בו גר ותושב וחי עמך. רבי סיימון בשם רבי אליעזר אומר בארבע שיטין, מי הוא שעשה חסד עם מי שלא היו צריכים? אברהם עשה חסד עם מלאכי השרת שלא היו צריכים. כתוב, הוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. בכי אוכלין היו, זה מלאכים. אמר רבי יהודן, נראין כאוכלין ושוטין. אז אברהם עשה חסד עם מי שאינם צריכים לו. ומה פרה הקדוש ברוך הוא לבניו? מה השכר שקיבל אברהם אבינו? והקדוש ברוך הוא פרה בזה לבניו. המן יורד להם במדבר 40 שנה. הבאר עולה להם. ושותים מים מיליונים יהודים בכל יום, 40 שנה. והסלב מצוי להם, וענני כבוד מקיפין אותם, ועמוד הענן נוסע לפניהם. כל זה זכה אברהם בזיקה לבניו, כשהוא עשה חסד עם מי שלא צריכים חסד. והרי דברים כאן וחומר, ומה מי שעשה חסד עם מי שאינו צריך לחסד? כך פרה לו הקדוש ברוך הוא לבניו. מי שעושה חסד עם מי שצריך חסד, על אחת כמה וכמה מה מגיע לו. רבי סיימון בשם רבי אליעזר אמר בשיטה חורי, עוד שיטה הוא אומר, מי הם שלא עשו חסד עם מי שלא היו צריכים לחסד? עמון ומואב, הם לא עשו חסד עם מי? עם ישראל שלא היו צריכים לחסד. ומה קרה? כתוב, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, בכי צריכים היו ישראל מעמון ומואב ללחם ומים? הלא כל 40 שנה שהיו ישראל במדבר, אמרנו, יורד להם המן, הבאר עולה, הסלב מצוי, ענני כבוד מקיפין אותן, עמוד ענן נוסע לפניהם, לא צריכים. אבל עמון ומואב לא עשו חסד עם מי שלא צריכים חסד, אלא דרך ארץ. דרך ארץ היא הבא מן הדרך מקדימין להם במאכל ומשתה. זאת אומרת, אין חיוב, אבל דרך ארץ, מישהו בא מהדרך, אתה לא שואל אותו, אתה רוצה לאכול, אתה רוצה לשתות. אתה רואה עם שלם עולה מן המדבר. אתה לא אומר להם, אתם רוצים לאכול לשתות? רק דרך ארץ.
מה פרה להם הקדוש ברוך הוא? מה העונש שהם קיבלו? העונש שלהם זה שלא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. אלה לא יכולים להתחבר, להתגייר בעם ישראל לעולם בעד. זאת אומרת, המידה הזאת, מידה רעה שלא לעשות חסד. אבל עם ישראל לא צריכים. אתה צריך לעשות חסד. גם אם אין מי שצריך, אתה צריך לחפש לעשות חסד. כי העולם חסד ייבנה. זה מה שהשם רוצה מבני האדם, שיעשו חסד, שיתחסדו עם הבריות. אז אם אלה שלא היו צריכים לעשות חסד, סליחה, אלה שלא עשו חסד עם אלה שלא צריכים חסד, ככה פרה להם הקדוש ברוך הוא. אז מה יהיה עכשיו הדין עם אלה שהם עושים חסד עם מי שצריכים חסד? רבי שמעון בן אלעזר אמר בשיטה חורי, מי הוא שעשה חסד עם מי שחייב לו? יתרו עשה חסד עם משה שהוא היה חייב לו, שכתוב ויאמר אל בנותיו קראן לו ויאכל לחם. הוא הציל את הבנות של יתרו. רבי סימון אמר בשכרו האכילו, שהרי כתוב וגם דלו דלה לנו. אז משה רבנו לא רק שהציל את בנות יתרו שהשליחו אותם הרועים לבור, לבאר, אלא הוא גם דלו דלה לנו, הוציא מים ונתן לנו מים לשתייה ולהשקיה. אז יתרו עשה איתו חסד. עם מי? עם מישהו חייב לו. נו, מה הוא זכה? זכה להיות חותן משה. זכה שנהייתה פרשה על שמו. זכה להתקרב לשכינה. זכה שכל ישראל יצאו לקראתו. כמה אדם יכול לזכות מחסד אחד ושעושה אותו במקום? אז זאת אומרת, רואים פה מעשה אחד. אצל אברהם מעשה אחד עם המלאכים, פרנס את כל עם ישראל 40 שנה. עמון ומואב אפילו דרך ארץ לא עשו בשביל לקדם, הפסידו לנצח נצחים הם וזרעם. יתרו עושה מעשה אחד שהוא חייב לעשות, ולמרות זאת הוא זוכה לכל כך הרבה. זאת אומרת, רואים מכאן שהחסד הוא מוכרח בכל מקרה. מכל העריכות של הציור הזה שהמדרש מביא בעניין חיוב החסד, אז אנחנו לומדים כי על אף שהכל יודעים את החיוב של חסד, ובתורה נאמר הדבר בצורה מפורשת בפסוק שאמרנו, בכי ימוך אחיך, אח שלך נהיה עני, ומת ידו עמך והחזקת בו, מצווה להחזיק בו. זה כמו שיש מסע על חמור ועומד ליפול. אם יבוא אחד ויתמוך בזה, אז הוא מחזיק את זה שלא ייפול. אבל אם זה נפל, אפילו 4-5 אנשים יהיה קשה להם להרים. יותר קל להחזיק בו לפני שיפול. אז זה מה שכתוב, והחזקת בו. אל תיתן לו שירד למדרגה של עני גמור, יתחיל לחפש ולחזר על הפתחים. לפני שהוא הולך להתמוטט, חפש עצך לעזור לו, לתמוך בו, לתת לו הלוואה, לעשות משהו שהבן אדם יסתכר ויתפרנס בזכות עצמו, ולא לתת לו להתמוטט. ולא רק הוא, גם גר ותושב בחי עמך. ככה צריכה להיות חברה מתוקנת, שדואגת לזולת, והכל נובע ממידת החסד, שהיא מידה חיובית שצריכים כל ישראל להיות קשורים בה. בעלי חסדים אנחנו, נכון?
אז בתורה נאמר הדבר במפורש, וכי ימוך אחיך. בכל זאת, אם אדם לא יקרב את הדבר אל החושים, כמו שציירנו את הציורים מאברהם, מעמון ומואב ומיתרו, ולא נראה את הדברים בחוש, קשה לאדם לעשות חסד. והעיקר הוא לצייר את הדברים ולהגדיל את החיוב מכל הבחינות ולפי כל השיטות שאפשר למצוא בכל אופני חיוב החסד. וזוהי עבודה מיוחדת לקרב אל החוש על ידי ציור הדבר, וזה בלתי אפשרי אם לא לומדים מוסר. צריך להשתמש בציורים, לראות אותם ממש ולקרב את העניינים אל הלב. עכשיו אמרו חכמים דבר ברור, יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. כשנחדור ונתעמק במידת החסד של אברהם אבינו עליו השלום, שהוא היה עמוד החסד של כלל ישראל, אנחנו נבין את זה בשונה ממה שרגילים היום להבין. העולם מבין שיש נקודת מבט סוציאלית, וגם בישראל הישראלים מבינים כך, פחות קצת מהעולם, אבל מבינים קצת. כי לתיקון חברה ראוי שעניים לא יסבלו יותר מדי, ויש לסדר לעניים ולחולים שאין ברשותם להסתכר די מחייתם, לסדר להם איזה עזרה. אחרת, זה לא בגלל חסד, אחרת אי אפשר לחיות בשלום בשלווה, כי יפריעו את מנוחת החברה. אתם זוכרים? היה על ג'יראי אחד, שבגלל שפטרו אותו או משהו כזה, אז הוא החליט לשרוף את עצמו. והוא התחיל את האביב הערבי, מזה נהיה מהפכה באלג'יריה, מזה נהיה במצרים, נהיה בלוב, נהיה בסוריה, נהיה בכל מקום. למה? אין לו עבודה, אין לו כלום. אנשים היום מתאבדים, כי אין להם פרנסה, הם מתביישים. מי גורם? המדינות שהם לא דואגים לאנשים העניים שאין להם אפשרות. המדינה לא מספקת להם עבודה, היא דואגת לעשירים, היא לא דואגת לעניים. אבל לסתום להם את הפה, נותנים להם איזה מינימום שכר כזה, שיסתפקו במשהו, וזה הכל, שלא יפריעו לעשירים להמשיך להתעשר. זה נקרא חסד, זה נקרא מדינה סוציאלית כבר. אבל הפתרון שלה זה בשביל שיהיה להם שקט. לא שהם דואגים באמת שיהיה להם. אולם אילו היה אפשר לסדר את סדרי החיים של החברה באופן שלא צריך במעשה צדקה, יותר טוב. אם מישהו ימציא פטנט, כמו בישראל, מורידים את הקצבאות, מורידים את הילדים, מורידים את השכר על ילדים, מורידים כל מה שרק אפשר, מצמצמים כמה שאפשר, ואומרים לכו לעבוד. ואתם מספקים עבודה? גם לא. אז מה הקשקשת הזה? אלא כמה שיותר אפשר לצמצם את התלות של העניים במדינה, עדיף. מנקודת מבט זו של אומות העולם בישראל, יש שתתעוררנה שקפות אחרות, של טובת החברה טוב לא להתחשב עם העניים והחולים והסובלים. אדרבה, אלה שאין בכוחם להסתכר די מחייתם, ילכו לטמיון. אתם יודעים, יש עכשיו בעיה במדינה. אחת הבעיות החמורות שהזקנה היא מכה. פעם אנשים חיו 60-70 שנה בקושי, וסיימו את החיים. פתאום אנשים מעריכים ממוצע 84-85, יש 90-95, יש עדה, ביטוח לאומי צריך שלם. אז יש להם בעיה. אז הם לא מעדיפים שאנשים ימשיכו. אז הטיפולים בגילאים כאלה, אני לא רוצה להגיד מה, אבל אתם מבינים לבד. צריך לפנות מקום, צריך לפנות מיטות, צריך לפנות זה. הרי אם הם ירצו להחזיק בן אדם חי, הם יכולים להחזיק אותו חי עוד 10 שנים אפילו. אתם רוצים דוגמה?
יש לכם דוגמה? איזה? אריק שרון. אפשר להחזיק בן אדם בקומה, כשזה עולה תקציב לא ישוער, חוץ מהמשכורת שהילדים קיבלו 94,000 שקל כל חודש, אז מחזיקים אותו 8 שנים, מה הבעיה? אם רוצים, הרפואה יכולה להחזיק. אבל אם זה סבא שלך או אבא שלך, מי זה? מסעוד. אז אולי, מי זה? מה פתאום שתחזיק? אומרים זהו, אין מה לעשות, תתכוננו לרע ביותר. אבל מה לעשות? זה המצב, ככה זה. בשלום, בן אדם הולך. אם החברה הייתה דואגת באמת, וואה, איזה חיים היינו יכולים לעשות. חיים טובים ומושרים, אחד דואג לזולת. אם היו הולכים לפי החוקים של התורה והמצוות, אנחנו היינו החברה הכי טובה שיש בעולם. אבל צערנו הרב ככה, לומדים מאומות העולם. אבל התורה מלמדת אותנו שמידת החסד היא מידה נדרשת לעושה החסד בעצמו. אתם שומעים? התורה אומרת החסד לא נצרך רק למקבל. בעיקר הוא נצרך לנותן, לעושה. ממי לומדים? מאברהם אבינו. כי אברהם אבינו השתוקק לקיים חסד בכל מצב. הוא חולה, בן 100, פתח האוהל, כחום היום, השם הוציא חמה מנרתיקה, וביום השלישי, אחרי ברית מילה, בן 100, ניתוח קשה, לא כמו היום. נו, כנס, תישן, סכנת נפשות. לא, הוא רוצה לעשות חסד. מה אתה רוצה לעשות חסד? אבל אין אנשים. אדרבה, אתה צריך להיות מבסוט, אף אחד לא חסר לו כלום. אנשים לא הולכים בדרכים, אנשים לא רעבים, והם גם לא צמאים. מה אתה רוצה? מאיפה יביאו לך אנשים? אין אנשים. בחום כזה, אי אפשר. הוא לא יכול. הוא רוצה לעשות חסד. הוא רוצה לעשות חסד. זאת אומרת, דרוש לעצמו להגיע לשלמות אמיתית. הרמב״ם אומר שכשאדם נותן צדקה, עדיף שייתן 100 שקלים, שקל, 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 100 שקלים, ממה שייתן 100 שקלים לעני אחד. אנחנו מבינים בדיוק הפוך. מה יועיל שקל לבן אדם עני? קודם כל, אם כולם יצנו ככה, אז יהיה לו 100 שקלים. אבל למה אתה צריך לתת באמת שקל שקל? כי אתה תקנה בזה מידת הנדיבות. כי כשתתרגל כל הזמן לשלוף ולתת, לשלוף ולתת, לשלוף ולתת, אתה תקנה מידת הנדיבות. כי ככל שאדם חוזר על פעולה תמיד, היא הופכת להיות חלק ממנו. הוא כבר לא יכול בלי זה. אז החשוב זה שאתה תקנה מידת הנדיבות. זאת אומרת, מפה רואים שהתורה רוצה שנעשה חסד לא רק בשביל שהוא יקבל, גם בשביל שאנחנו נהיה שלמים. זה מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה. יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. בעל הבית זה עשיר. יותר ממה שעשיר עושה עם העני בזה שהוא נותן לו את הצדקה, העני עושה איתו הרבה יותר. למה? כי צדקה תציל ממוות. אתה נתת לו, נגיד, פיתה פלאפל. אז בסדר, הסבעת אותו 6 שעות. מה אתה קנית בתמורה? שאם חלילה הייתה עליך גזרת מוות, אפשר שבשכר זאת אתה כבר ניצלת. אז הצדקה תציל ממוות. אבל יש עוד דבר. בעצם זה שאתה נתת לו, אני עושה איתך טובה יותר גדולה. למה? כי אתה גם משיג בזה שלמות לנפש שלך בהיותך נותן.
אם לא היה עניים, לא היה למי לתת. איך היית קונה שלמות? לכן, כששאל טורנוס רופוס הרשע את רבי עקיבא, אם אלוקיכם אוהב עניים, מפני מה הוא אינו מפרנס אותם? ענה לו רבי עקיבא, כדי שאנו ניצול בהם מדינה של גיהנום. אתה חושב שאנחנו נותנים להם את הצדקה בשביל מה? שהקדוש ברוך הוא לא יודע לתת להם ישר? מה אתה חושב, שהקדוש ברוך הוא צריך אותי שאני אתן לו? אם השם רוצה הוא ייתן לו, הוא לא רוצה לתת לו, יש לו חשבון למה לא, לא ולי כן. אבל אתה יודע למה הוא עשה עניים? כדי שאנחנו ננצל על ידי הצדקה מדינה של גיהנום. זאת אומרת, מי שלא עושה חסד, מי שלא עושה צדקה, הוא ראוי לגיהנום. ועל ידי שאתה נותן צדקה, אתה ניצול מגיהנום. זאת אומרת, למה הולכים לגיהנום? כי אתה חסר, אתה לא שלם. אבל אם אתה עושה את הצדקה, אתה נהיה שלם. אם אתה שלם, לא הולכים לגיהנום, הולכים לגן עדן. זאת אומרת, הצדקה והחסד מטרתם גם שלמות של האדם. איי, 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 רואים גם במדרש, אמר רבי זעירא, אפילו השיחה של בני ארץ ישראל תורה היא. כיצד? אדם אומר לחברו, זכה בי, רבה בי, זכי גרמך בי. כשאתה נותן לי את הצדקה, אתה זוכה בי. אני מזכה אותך. כשאני נותן לך אפשרות לתת לי כסף, אתה זוכה, אתה זוכה בי. אתה גודל בזכותי. אתה מתעלה. אתה מציל את עצמך על ידי. זה שיחת בני ארץ ישראל, גם היא תורה. והם הרגישו שזו מציאות וזכות בעד העשיר לזכות בעני כדי לפרנסו. וזוהי שיחת התורה. בזה מבינים גם כן מה שאמרו חכמים, שאפילו עני המתפרנס מן הצדקה יעשה צדקה. עני? הוא בעצמו קיבל עכשיו כסף, אתה רוצה שגם הוא ייתן צדקה? הרי זה ההפך מהמטרה, לא? המטרה היא לדאוג לעניים, שיהיה להם. אז למה צריך שגם עני, שהוא בעצמו רק מתפרנס מן הצדקה, ייתן לצדקה, למה? כי אמרנו שגם הוא צריך להיות שלם במידה הזאת של החסד. המטרה היא לא רק לתת, אלא גם להיות שלם במה? במידת החסד. אז לכן גם אני צריך לחפש דרכים, גם אם אין לו כסף, איך לעשות חסדים עם הבריות. היות ואנחנו נתאספנו כאן, וכמו שאני רואה ברוך השם באו הרבה בני נוער, והרבה מהמשפחה ואחרים וקרובים וידידים, וידוע שהמצב של הבחור שאנחנו עושים את הערב בעבורו, שמואל מאיר סניר בן תמר, מצבו קשה ביותר, וחייבים להציל אותו, כי המצב ממש דורש נס. אז לכן אנחנו בבקשה מבקשים מהציבור שיבין את מה שאנחנו אומרים. יש עוד מצווה בתורה, והמצווה הזו היא נקראת לא תעמוד על דם רעיך. בספר החינוך שהוא מיוחס לרבי אהרון הלוי מברצלונה, שהוא היה ריבו של הרמב"ן, הוא חי לפני בערך 600 שנה. בספר הזה יש פירוט על כל תרי"ג מצוות כפי שמופיעות בתורה, והוא נותן את ההסבר וההיגיון מאחורי כל מצווה. אז כתוב שם במצווה שלא לעמוד על דם רעים, שלא נמנע מלהציל נפש מישראל,
אם נראהו בסכנת מיתה או אדם או עבדה ותהיה לנו יכולת להצילו באיזשהו צד, אנחנו חייבים בזה שנאמר לו תעמוד על דם רעיך. שורש המצווה, כי כמו שיציל אחד את חברו, כן חברו יציל אותו והתיישב העולם בכך. באל, הקדוש ברוך הוא, חפץ ביישוב העולם, כי לשבת יצרה. אז רואים מפה שהמצב המתואר הוא, אדם נמצא בסכנת חיים, ויש ביכולת אדם להציל אותו בדרך כלשהי, המצווה היא שלא יימנע אותו אדם מלהגיש עזרה. אדם עוזר כדי שיעזרו לו אם וכאשר יצטרך עזרה, ואדם עוזר כדי ליצור חברה מתוקנת ומוסרית, כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז אם כן, לפי זה אומר ספר החינוך, שבדרך זאת תתקיים חברה ומערכת יחסים של ערבות אישית ואחווה בין האנשים בחברה, וזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז זה לא שמור לי ואשמור לך, כי בשמור לי ואשמור לך פירושו שאני עושה חסד עם פלוני דווקא כי אני סומך שהוא גם יעשה איתי. פה מדובר באופן כללי שאתה יכול לעשות, ויום אחר יכול להיות שמישהו אחר יעשה. אבל אם לחברה יש ערכים כאלה, אז באמת אתה תוכל להסתייע בה. אבל אם לא יהיה ערכים כאלה, אף אחד לא יעמוד לימינך, כמו שאתה לא עמדת לימינה. והקדוש ברוך הוא כידוע מודד מידה כנגד מידה. מי שמתפלל על חברו נענה תחילה. מי שעוזר לחברו, הקדוש ברוך הוא עוזרו גם כן. הרמב״ם אומר גם כן, כל היכול להציל ולא הציל עובר על לא תעמוד על דם רעיך. וכן הרואה את חברו טובע בים, או שליסטים שודדים באים עליו, או שחיה רעה בא אליו ויכול להצילו הוא בעצמו, או שהזכיר אחרים להצילו ולא הציל, היה יכול, אני לא יודע לשחות, אבל יש פה מישהו אומר תן לי $1,000 אני מציל אותו, אתה מחויב לתת לו $1,000 בשביל להציל אותו, אתה לא יודע לשחות בסדר, אבל הוא אתה יכול לזכור מישהו להצילו, אז תעשה את זה. אם לא הציל, שיכול לזכור עוזרים ולא שכר, או ששמע גויים או מוסרים שחושבים עליו רעה, או תומנים פח לחברו ולא גילה אוזן חברו והודיעו, או שידע בגוי או באנס שהוא בעל חברו והוא יכול לפייסו בגלל חברו ולהסיר מה שבליבו ולא פייסו, וכל כיוצא בדברים האלה, העושה אותם עובר על לא תעמוד על דם רעיך. אף על פי שלא לוקים על הלווין האלה, מפני שאין בהם מעשה, חמורים הם שעל המאבד נפש אחד מישראל, כאילו איבד עולם כולו. בכל המקיים נפש אחד מישראל, כאילו קיים על העולם כולו. זה הרמב״ם במשנה תורה בהלכות רוצח ושמירת הנפש, בפרק א' הלכות י' ד' עד ת' ז'. אז רואים מפה שבעצם כל אחד מאיתנו כאיש ישראלי חייב גם לעשות חסד וגם לא תעמוד על דם רעיך. ומה יש יותר חסד מאשר להציל את נפשו של אדם ולא לעמוד על דם רעו? האם היית רוצה שתהיה חלילה אתה או את במצב של סכנת נפשות והרופאים אין להם מה לעשות ונשאר רק עם ישראל והקדוש ברוך הוא? עכשיו מה האדם מצפה?
ואני רוצה להגיד לכם שצלצל אליי הבחור, בקושי יכול לדבר, וכתב לי שהוא רוצה לחיות, ודיברתי איתו, הבנתי אותו ככה פחות או יותר, והוא רוצה שיתקדש שם שמיים, שהוא יחיה והוא יהיה סיפור של נס, ושיהיה קידוש השם. אז זאת אומרת, כיוון שהשם זיכה אותנו כבר לעשות כמה דברים כאלה, בסיעתא דשמיא, עם ציבור גדול, שקיבלו על עצמם כל מיני קבלות, והיו אנשים שעד היום הם חיים, שהיו שבוע לפני מיטה. והאנשים האלה זכו לחיים. אז אני אראה לכם דוגמה אחת של מקרה שאדם שלקה במחלה ולא היה לו שום סיכוי, הרופאים כבר זרקו אותו הביתה כמו שאומרים ואמרו לו אין מה לעשות. והוא פגש אותי שבוע לפני שהוא מת. וכשראיתי אותו זה כמו גופה של מת שקמה מהקבר והגיעה אליי. מפחיד. אתם תראו בתוך הסרטון, זה ניסים התותח תכין, כן? ושם רואים אדם שהיה מר ישראל, 110 קילו, הגיע ל-47 קילו, וזהו, הכל, כל העיניים שקועות, על חיים שקועות, מפחיד, מפחיד. והוא היה חילוני גמור. ואמרתי לו, חביבי, אם אתה רוצה לנצל, אתה צריך לקבל על עצמך להיות צדיק פלוס. הוא אומר, אני חילוני גמור. אמרתי, נכון, בגלל זה אתה גמור. עכשיו, אם אתה רוצה לחיות, אתה צריך לחזור בתשובה גמורה. ולהיות צדיק פלוס. כדי לסגור את התיק, כמו שאומרים, להחליף זהות. אבל איך אני אספיק? אמרו לי, יש לי עוד שבוע. אמרתי לו, אני אחבר אותך לרב, שהוא ילמד אותך מה לעשות, וברגע שאתה מקבל על עצמך לחזור בתשובה גמורה, ואתה מתחיל לפי הדרכתו, השם יעזור שזה יועיל. אמרתי לו, אבל עוד דבר, כל מה שאני אומר לך זה בתנאי שאין גזרה בדם. אם זה גזרה בדם, אף אחד לא יוכל לעצור. אבל אם זה גזרה ביתית, שזה היה רק איום בשביל לעורר את הסביבה וכו', אז זה יכול להועיל. נו, מה הוא יכול לעשות? יש לו ברירה. אז הוא קיבל על עצמו. ואנחנו נראה תכף מה קרה. בכל אופן, אני דיברתי עם הבחור שמואל מאיר, והוא אמר שלמרות שהוא שומר מצוות, הוא מקבל על עצמו תשובה גמורה וכל מה שתשית עליי אני אעשה. רק תבקש גם מהציבור שיעזרו לי ויקחו על עצמם גם כן. אני רוצה לחיות ולקדש שם שמיים. אז היום יש לנו את ההזדמנות לעשות חסד, חסד של אמת, לא עם נפטר, עם חי. ולא לעמוד על דם רענו. ולך תדע, אולי נזכה כולנו להיות מקדשי שם שמיים, שיתברר שיש כוח בציבור הקדוש הזה, לקחת אדם שהיה חס ושלום במצב מסוכן, ולעמידו על רגליו. אתם יכולים לתאר לכם איזה עושר יהיה, איזה סעודת הודיה תהיה וכו'. אז בואו נראה בבקשה, ואחר כך נקבל קבלות.
טוב, לצערי, הדיסק הזה לא נמצא פה, אבל אני אראה לכם משהו אחר. תינוק שיצא מבטן אמו מת. ב-20 דקות היה מת. וקיבלנו קבלות בשביל שהוא יחיה, והוא חזר לחיים. אז בואו נראה את זה במקום, ואתם תראו את זה באינטרנט, את ניסים התותח. בבקשה. שמי מיכאל, מיכאל אליהו, זאת אשתי שני. אנחנו בני 27, התחלנו להתחזק לפני בערך כ-3 שנים בזכות הדיסקים של הרב אמנון וההרצאות שלו, הרב אמנון יצחק. אנחנו רוצים לספר לכם על הנס שקרה לנו על הבוקר, נס שאין כמוהו, תחיית המתים ממש. הלידה התקדמה מאוד יפה, מרגע שנכנסנו לחדר לידה. באמת הכל התחיל כמו שצריך, והיינו מרוצים מהכל, מההתקדמות. היה אמור להיות לידה רגילה, פשוטה, כמה שאפשר. עד שזה התחיל להסתבך עם זה שלימי שפיר היו מים קוניאליים, שזה נכנס לריאות של התינוק. זה הקשה עליו לנשום, וממש לקראת הסוף כבר הוא היה צריך לצאת, והדופק שלו היה נעלם מדי פעם. זה היה בלחץ והרבה עזרה מהרופאים, ואני התאמצתי כמה שיכולתי. התחילו לעשות לידה כמה שיותר מהר, לדחוף שהתינוק יצא, שזה לא יפגע לו בדופק. בשלב מסוים נעלם הדופק והוא הפסיק לנשום. עוד פעם אני מבקש, התינוק הנולד שאני בת 7, השם יציל אותו שיחיה בעזרת השם. אמן. הלידה נתקעה, לא היה כבר צירים שיכולים לעזור לדחוף, רק כוח מה שאשתי הייתה יכולה לעשות. בגלל שהזמן היה מאוד קצר, כי הילד כבר לא נהיה שם, הביאו דחוף בקום בשביל לשאוב אותו משם כמה שיותר מהר. כל התהליך הזה בערך 15 דקות, בערך 20 דקות, עד שהתינוק יצא. ובאו עוד רופאים, ועל הלידה הזאת היו בערך 4 רופאים, ועוד מילדות מסביב. המצב הסתבך, ברגע שהתינוק יצא, אני עמדתי בכניסה לחדר, ואני שומע שמברכים את אשתי, כל הכבוד, זהו, לחץ טוב, הוא יצא, אחרי שחתכו ושאבו את התינוק מבקום. בסופו של דבר, התינוק יצא ומברכים אותה על זה, אבל אני לא שמעתי בכי של תינוק, והבנתי משהו לא בסדר, אני לא ידעתי בדיוק מה קורה שם. בזריזות קרו את חבל הטבור והניחו אותו שם, ואני רואה כמה רופאים בלחץ מטפלים בו, ופתאום כל החדר נהיה כמרקחה, ולחץ מטורף היה שם, ואני פתאום מבינה שמשהו לא בסדר עם התינוק, אז אני שואלת את הרופאים אם הכל בסדר, ואף אחד לא עונה לי. ואני מחבקת את הרבנית, ואני מסתכלת עליה, והיא מרגיעה אותי, ואומרת לי, הכל יהיה בסדר, בעזרת השם. ואני שואלת את הרופאים עוד פעם, הכל בסדר, הוא חי? אף אחד לא עונה לי. ככה במשך כל הזמן שהם טיפלו בו, אף אחד לא נתן לנו תקווה שהכל בסדר. הם כן אמרו, מדי פעם הרופאים בודקים אותו וכבר יודיעו לכם. אף מילה מעבר לזה. אני ממש ראיתי כאילו הולכים להודיע לי שזהו חמודה, ניסינו הכל. התחלתי לבכות ואני רואה גם את בעלי חסר עונים שם בחוץ. אבל עמדתי בכניסה וראיתי פתאום מניחים מולי תינוק
בצבע סגול כהה, חום כהה כזה, שהוא לא זז. אני ברגע הזה אומר, הוא לא נושם, ואני מבין שמשהו... באותו שנייה חשבתי חרב עולמי, אני יצאתי שתי צעדים החוץ לחדר, פתאום התחלתי לא להרגיש את הגוף מרוב, כאילו ידעתי מה קרה, והבנתי באותו רגע. אמרתי לרבנית, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, אני כל כך השתדלתי כל ההיריון לשמור על עצמי, הייתי קמה בבוקר עם בעלי לשמוע את ההרצאות של הרב. שהוא חזר בתשובה, הוא נהיה חי. ולא לשמוע שירים, ולא להסתכל בדברים שלא צריך כדי שהילד הזה יצא צדיק. לא יכול להיות שזה ככה. באותו זמן, כבר בערך רבע שעה, הוא היה בלי דופי. ממש היה לי קשה להאמין למקרה, לא האמנתי שזה יכול לקרות, שזה הריון 9 חודשים, וכל כך אתה מחכה לזה, וזה ילד ראשון, ואתה מחכה כל כך, ופתאום מוצאים לך פשוט גוש בשר כזה שלא זז, ואתה לא יודע איך לקבל את זה. תינוק ממש יצא מהבטן, לא תינוק חי. והרופאים גם לא דיברו עם אף אחד, היו בלחץ, התחילו לעבוד מהר על התינוק ולנסות לעשות לו אחייה והנשמה, ואחד מנקה לו את הריאות, אחד לוחץ לו במקומות, אחד מכניס לו מחט עם אדרנלין ללב. כמה דקות אני לא מצליח להירגע, אבל פשוט אחרי כמה דקות פשוט התאוששתי, אמרתי לעצמי, אין, לא יכול להיות שזה קורה לנו, לא יכול להיות שזה קורה לנו. והתחלתי לפתוח באשם, אמרתי, אין, לקדוש ברוך הוא, אני יודע שהכל יהיה בסדר, דבר כזה זה רק מהרב, מהשיעורים בבוקר, של אמונה וביטחון, שפעמיים למדנו את השער הזה עם הרב, וזה חיזק אותי, וזה נתן לי כוח, לא רק בזה, לדברים אחרים גם הרבה, אני ראיתי הרבה ניסים ונפלאות, זה שינה לי את החיים, האמונה הזאת ושאר הביטחון הזה, זה שינה לי את החיים, לאלף עתה, ופה זה היה הניסיון הכי גדול שלי, ואני לא אשקר, לא עמדתי פה במיליון אחוז, אבל כשאמרתי את זה וכשאימנתי את זה, ואני הולך במסדרון הלוך קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מאמין לך, אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא יכול לקרות דבר אחר, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. נכנסתי לחדר אשתי וצעקתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, הוא מחיה מתים, מחיה מתים, אמרתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. אמרתי לעצמי, אני אקבל כיסוי ראש, ובעלי בא לידי ואומר לי, אני אקבל על עצמי גם ללמוד 6 שעות, ואני מבקשת מהרבנית שתתקשר לרב ותגיד לו, אולי הרב יכול לברך אותנו, הברכה שלו תמיד עוזרת. אנחנו אין לנו מספיק זכויות שאלוקים יעשה לנו כאלה ניסים. אולי בזכות הרב אלוקים יעשה לנו פה איזה ניס. אילו אחיה 1,000 שנים, לא אוכל שלם תודות לו. אם ישלחני למרחקים בחצי הלילה... רק שנייה, זה דחוף בית חולים. כן. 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 טוב, מה קורה שם? וכרגע מה מנסים לעשות? בסדר. אני לוקח בעזרת השם תענית 40 יום להצלתו בעזרת השם יתברך. בסדר. מי שרוצה, הילד יצא בלי דופק, תינוק שנולד. מי שרוצה לקחת עליו לרפואה, בבקשה. אשריך לחיי עולם הבא. אשתו של הרב הייתה ליד אשתי, הייתה עוזרת לו, והיא שלחה לו הודעה, והרב קיבל על עצמו באותו רגע 40 יום תענית, ועוד 2 אנשים קיבלו על עצמם שם לידו, ואני אמרתי להשם, השם, אני מקבל על עצמי 6 שעות ביום לימוד תורה, ועוד 40 יום תענית גם, אחרי ששמעתי שהרב קיבל, גם אני 40 יום קיבלתי. אשתו של הרב, הרבנית, שתהיה בריאה, צדיקה, מדהימה, כמה היא חיזקה אותי וכמה היא עזרה לי בלי התמיכה שלה, אני לא יודעת אם היה לי כוחות לעמוד בזה. אחרי כל הקושי של הלידה, הלידה הייתה מספיק קשה, והיא עוד היה לה את הכוח לחזק אותי ולהגיד לי שהכל יהיה בסדר ושאלוקים יעזור ולקרוא תהילים. והיא בעצם נתנה לי גם את הדוגמה כמה אני צריכה להיות חזקה.
את המת, מחיה, מחיה את הבן שלנו, והרופאים הצליחו להזיר את הדופק שלו. אחרי בערך 20 דקות אני שמעתי ככה מוניטור פתאום מתחיל לצפצף לעניין ולא צפצוף אחד שלם. אחר כך בעלי בא ואומר לי, מאמי, בסדר, הכל בסדר, יש לו דופק, הוא נושם, הכל בסדר, תרגי, שמעתי אותו בוכה. ואז הלכנו כמובן לבכות ולהודות לאלוקים, כי היה לנו פה נס גלוי, זה לא היה... היה לנו פה נס גלוי, התינוק ממש היה, יצא מהבטן, לא תינוק חי. עוד יותר פלא, שחי כל כך הרבה זמן שהוא לא נשם, אחרי שעשו לו בדיקות ולקחו אותו לטיפול נמרץ של תינוקות, אחרי ייעוץ בין הרופאים, וראו שהוא לא צריך טיפול מיוחד, שהוא הכל בסדר, רק צריך השגחה קצת יותר רצינית, אבל הוא יהיה בסדר, ואין לו שום פגיעה, לא במוח, שמוצבים כאלה, בגלל שלא מגיע חמצן למוח, אז יכול לפגוע במיוחד אצל תינוק. ברוך השם, לא נפגע לו שום דבר, והוא זז, והוא בוכה כמו שצריך, ברוך השם, אין, שבח לאל, שבח לאל. הקדוש ברוך הוא הכין אותנו הרבה הרבה זמן למקרה הזה, לניסיון הזה. נס גלוי, הרופאים עצמם היו עמומים. הרופאים עצמם לא יכלו להירגע אחרי זה. והיו שם מלא, הרבה רופאים בחדר, וכולם ראו את הנס הגלוי הזה. אני לא יודע איך להודות לרב, עוד לא הספקתי עוד להודות לו על החיים שהוא נתן לי ולאשתי שחזרנו בתשובה. אני כבר צריך להודות לו על החיים של תינוק שנולד, שהוא קיבל על עצמו 40 יום לזכות שהוא יחיה. אז ככה שכבר כל המשפחה שלנו חייבים לו את החיים שלנו. ובעזרת השם יהיה סנדק. בעזרת השם, השם יזכה אותנו שהרב יהיה סנדק. שהרב יבחר לו שם בעזרת השם, השם שהוא יחליט, זה מה שיהיה, אנחנו לא אכפת לנו, שהרב יחליט, מתבטלים לגמרי בעניין הזה, שהוא יחליט איזה שם שהוא רוצה, זה מה שיהיה. כי זה, יש לו חלק גדול בילד הזה, זה הילד שלו בדיוק כמו שלנו, ושל הרבנית גם. ותודה רבה לכם, ותתחזקו ותיקחו את זה, כי לא מובן מאליו כל הדברים האלה, כי כל יום ויום, עוד מתנה מקדוש ברוך הוא. למולד בני. רבותיי. אוי. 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 או
כן, אז אנחנו רואים שלא אפסה תקווה. כתוב שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם על ימנע עצמו מן הרחמים. זה האדם עצמו על עצמו. אבל אם יש לו מסייעים על אחת כמה וכמה, כי מה שצריך אדם בשעה זו, זה ריבוי זכויות. אבל עליי לציין עוד דבר, הגזרה כרגע של החולי הזה והסכנה שבו היא לא רק כלפי החולה אלא כלפי המשפחה גם, כיוון שאם חלילה יקרה משהו אז כולם ייפגעו. אז ודאי שמן השמיים רוצים שגם המשפחה תקבל על עצמה לשוב בתשובה שלמה כדי להצילו, כי הגזרה היא רק כלפי מי שחלילה ראוי לעונש. אז אם המשפחה חוזרת בתשובה, אז הם לא יהיו ראויים לעונש. כי כל זמן שלא חוזרים בתשובה, ראויים לעונש. אבל אם חוזרים בתשובה, לא ראויים לעונש. הרי כתוב, הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. כתוב שהשם לא עושה עוול. ואם הוא יעניש את אלה שלא ראויים לעונש, זה עוול. אז כרגע שיש את הגזרה, כולם ראויים לעונש. אבל אם הם יעשו תשובה, והתשובה תהיה אמיתית, אז כבר לא יהיו ראויים לעונש. כל זה מדובר כמובן שאם הגזרה היא ביתית, ואני מקווה שכך זה, ואז יכולים לבטל את הגזרה לחלוטין. אבל זה לא יספיק, אולי אז צריכים עוד עזרה מהציבור. ואני אתן לכם דוגמה. בזמנו, כשהיה רב יעקב יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, בחוליו, נתנו לו הרופאים 3 חודשים, כי היה לו את המחלה בלבלב. ומשם לא יוצאים בחיים לכאורה. ובאתי לתת דרשה בבית הכנסת שלו, והוא ישב לצידי, וביקשתי מהציבור שיקבלו עליהם תענית 40 יום, שזה אומר שצמים מעמוד השחר, לא אוכלים ולא שותים עד צאת הכוכבים. וקיבלו שם 55 איש לטענות. אחר כך הייתי בעוד בית כנסת בירושלים,
וקיבלו למעלה מ-100. והוא העריך ימים שנתיים נגד הטבע. ומי ששמע דיסקים שהוא דיבר איתי אמר, הכל בזכות התפילות שלך. אז זאת אומרת, אפשר לפעול אם זה לא בדם. והוא למרות שהייתה גזרה כך, העריך עוד פי כמה מהשיעור שנתנו לו. אז לכן צריכים להבין שבידינו, בכוחנו, לעצור את הכל. והתפילות של הרבים והמעשים בפרט יכולים לגזור עליו חיים. אז קודם כל אני מבקש מהמשפחה שתקבל על עצמה בעזרת השם יתברך את שינוי המעשים בתשובה שלמה. ואני פונה גם לציבור ואני מציע כמה הצעות. אחת זה תענית 40, שזה דבר גדול ועצום, ובתום ה-40 יום גם כל אדם שתענה 40 יום, כל בקשה שהוא יבקש מעת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יענה לו. זה קבלה שיש אצל חכמים, שמי שמתענה 40 יום, קודם כל זה תיקון על פגם הברית, ודבר שני זה גם כל בקשה שיבקש בתום 40, הקדוש ברוך הוא ישמע בקשתו. והמתפלל על חברו נענה תחילה, ושלא נזדקק אנחנו לרחמי אחרים. זה דבר אחד. דבר שני, מי שעדיין לא שומר שבת ויקבל על עצמו שבת, אשרה ואשרה חלקו. מי שלא מניח תפילין ויקבל עליו הנחת תפילין, אשרה ואשרה חלקו. מי שלא הולכת בצניעות ותקבל עליה צניעות, דבר גדול ועצום שבכוחו לשנות גזירות, זה נפלא. מי שמוכן לקבל על עצמו ללמוד למשך 3 חודשים רצוף, שעתיים כל יום תורה ברציפות, בתענית דיבור לרפואתו, דבר גדול ועצום. מי שמוכן לקבל על עצמו 4 שבתות, לא לדבר בכלל בשבת חוץ מדברי תורה. זאת אומרת, תענית דיבור 4 שבתות. כל אלה הם הצעות שאני מציע שבכוחם להפוך את הגזרה, וככל שירבו האנשים המקבלים על עצמם, אפשר שנזכה בעזרת השם יתברך, שפעם הבאה שנהיה פה, הוא יהיה איתנו בריא ושלם. אז עכשיו זה תלוי בכם, ואחרי שתקבלו, אני אתן את הברכה בזכות כל הקבלות שקיבלתם, שתהיה לרפואתו. אז מי הראשונים? שמקבלים עליהם ומה? בכבוד. כן, מה אתה מקבל? אשריך ואשרי חלקך. כן, מי עוד? מה אתה מקבל? אשריך ואשרי חלקך. כן, מה אתה? 4 שבתות. אשריך, תענית דיבור. זה דבר גדול, תענית דיבור, שתדעו יותר מתעניות צום, כן? 2-3 חודשים, אשריך, תענית דיבור ולימוד. חזק וברוך. כן, מי עוד? 4 שבתות בתענית דיבור ולימוד תורה, אשרה ואשרי חלקו. כן, מי עוד יהודים יקרים? איך? 3 חודשים, 2 שעות. אשריך ואשרי חלקך. כן? 4 שבתות בתענית דיבור. חזק וברוך. רק שתדעו שבן אדם שהיה צריך להיכנס 3 שנים לבית סוהר, 3 שנים בית סוהר, היה לו כבר משפט, 3 שנים. ואמר לי, מה אני עושה? אמרתי לו, תשמע, תקבל על עצמך 3 חודשים תענית דיבור בשבת. אמר לי, אני מצטער, הייתי יכול לעשות, אבל אני מטפל באמא שלי. מי זקנה, אם אני לא אטפל בה, השם ירחם. אמרתי לו, טוב, תשקול, מה כדאי? 3 שנים לא לראות אותה, או 3 חודשים לא לדבר איתה? אז הוא עדיף ש3 חודשים הוא לא ידבר, פטרו אותו מה3 שנים. כן, קדימה, מי עוד? 2-3 חודשים אשריך.
כן? מפסיק לעשן סיגריות בשבת. אשריך ואשרי חלקך. יפה מאוד, יפה מאוד. חזק וברוך. כן. מי עוד שמה, כן? ארבע שבתות אשריך בשבת. חזק וברוך. אני רואה שהחבר'ה פה בסדרות אוהבים לאכול. אף אחד לא רוצה להתענות. כן. 40 יום זה גם טוב לגזרה. כן, מי עוד לוקח על עצמו ומה? כן, יהודי יקר. להניח תפילין, חזק וברוך. זכות גדולה מאוד. איפה החברים של הבחור? איפה הם? כן. מי עוד? תפילין. עוד לא שמעתי אישה אחת. מה זה? מה זה? איפה אנשים? ארבע שבתות בתענית דיבור. וואי וואי וואי. נשים בתענית זה יותר חזק מגברים. כי תשעה קבין הם לקחו של שיחה. ארבע שבתות. אשריך ואשרי חלקך. מי עוד? כן, למעלה. איפה זה למעלה? נו? ארבע שבתות, ואת? מה? מה את מקבלת? לקבל שבת שעה לפני, חזק וברוך. כן, רבותיי, מי עוד? כן? צניעות, חזק וברוך, חזק וברוך. כן, מי עוד לוקח על עצמו? מי עוד? איפה המשפחה? משפחה, איפה המשפחה? מה אתה לוקח? שעתיים לימוד תורה כל יום, אשריך ואשרי חלקך. מי עוד פה מהמשפחה? מי עוד? נו, חוב גדול. כן, מה אתה לוקח? כמה? ארבע שבתות תענית דיבור. יש שקט בסדרות, אני רואה בשבת. כן. מי עוד? כן? חזק וברוך, תהילים של כל יום לרפואתו. כן, מי עוד למעלה הצביע? כן? שבת, אשרייך. אשרייך, אשרייך. כן, מי עוד לוקח על עצמו, כן? ארבע שבתות תענית דיבור. חזק וברוך. ובזריזות רבותיי. כל אחד יכול לקיים מצוות החסד ולא תעמוד על דם רעך. אפשר להציל יהודי מסדרות שיחיה איתנו לאורך ימים ושנים ויתקדש שם שמיים בעולם ונעשה עליו גם כן סרט. תלוי בכם, כמה שתצטרפו יותר מגדילים את הסיכויים לחיים. ברכת אשר יצר, חזק וברוך, כן? כן, גברת. מה? תיקון הכללי, כן, יפה מאוד. מה? שעתיים, שלושה חודשים, חזק וברוך. ואת? שעתיים, מה? אשרייך, גברת, לוקחת שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים, מדהים. זאת הראשונה שאני שומע, כן? איך? סיום מסכת שלמה לרפואתו בגמרא. חזק וברוך. מי עוד לוקח על עצמו? או? לא? לא לדבר לשון הרע, יא בביי. כמה חברים צעירים לוקחים על עצמם. נפלא. שמירת העיניים, מדהים. מדהים, השתבח הבורא. מי עוד? איך?
פרשת המן. חזק וברוך, יהיה לך פרנסה בעזרת השם. כן. מי לוקח על עצמו 40 יום תענית? אני רוצה לראות פה גבר שמסוגל. מי זה אני? חזק וברוך. השם מברך אותך. זה רעש גדול בשמיים. זה רעש גדול בשמיים. כן, מי עוד? מי עוד לוקח 40 יום, רבותיי? זה דבר אדיר. זה מטל גזרות. מי עוד? גם אתה 40? אשריך על חיי העולם הבא. אלה גברים. בלילה אפשר לאכול הכל. אפשר לשתות, אפשר לאכול, עוגות, הכל. ביום אתה לא תרוד בכלל, לא רץ למקרר מה יש, מה נדע. כלום, פנוי. מדהים. 40 יום, עוד אחד, שלישי, חזק וברוך. חזק וברוך. רבותיי, זה לא קשה שתדעו, כן. סיום מסכת, אשריך על חיי העולם הבא. אני אומר לכם, מי שעושה את זה 40 יום, יברך אותי כל ימי חייו. יש יהודי היום שעושה 180 יום רצוף. והוא רוצה לעשות את זה שנה בעצם, אבל הוא לא לקח מהתחלה. שנה אמר 180 ואחרי זה הוא ימשיך. יש פה אנשים, דרך אגב, אבא של הילד הזה, חיו יחיה, של אבנון יצחק, הוא נמצא פה. הוא לא רק התענה 40 יום, הוא גם התענה 3 ימים, לילה ויום רצוף, בלי אכילה ושתייה. וזה לא קשה. זה לא קשה. מי שמתענה 3 ימים רצוף, אכילה ושתייה זה כמו 40 יום. מי שיומיים רצוף, זה כמו 27 יום. אז אפשר לעשות יומיים רצוף ועוד 13. כן, מי עוד? שבוע זה פחות מ-40. אבל זה טוב, טוב מאוד. אתה מוכן? זה עשית, אבל עכשיו מה תעשה? בסדר גמור. מי עוד? כן, מה את לוקחת? תהילים 40 יום, יפה, ואת? מה את? גם תהילים, אשרייך, עוד שתי נשים. יפה מאוד. מה אתה לוקח? תהילים כל יום במשך שנה. חזק וברוך. עם ישראל נטבעים ונותנים. אשריכם, מי עוד? כן? כן? מה את לוקחת? תהילים, אשרייך. עוד מי? חסר לי גברים פה. איפה? כן. צניעות! חזק וברור! צניעות, יא חביבי, יא חביבי, איזה רעש בשמיים. מי עוד לוקח על עצמו? כן, אתם הגברים. קריאת שמע על המיטה, חזק וברוך. עוד תעניות 40, עוד תעניות 40, יש לנו 3 אנשים, זה עדיין חלש פה בשביל סדרות. עוד 40 יום, רבותיי, זה דבר מדהים, בריא מאוד. מי עוד לוקח 40 יום? יומיים ראשונים זה קצת נראה לכם מפחיד, אחרי זה אתם לא יכולים להפסיק, כן? 40? אשריך! הנה יש לנו יהודים מהצבא, רבותיי. כן, מה שם למעלה? 40 יום, חזק וברוך! 5 יהודים כבר יש לנו, מה עם הנשים אוהבות לאכול? לא, לא בשבת, לא בראש חודש, לא בחג השבועות, בימים שלא קוראים בהם תחנון, לא צמים, אבל משלימים את היום החסר. כן. מי עוד? 40 זה 40, מה לעשות?
כן. תפילין, אשריך ואשרי חלקך. רבותיי, זו חזרה בתשובה שאין כדוגמתה. מי עוד? מה למעלה? תהילים 40 יום, תבורך, ואתה? מה? מה לקחת? תפילין? תפילין, אשריך. כן, תפילין, שמעתי. מה עוד? כן, פה? תפילין, אשריך לחיי העולם הבא. ברוך השם, יש פה הרבה בר מצווה. כן. מי עוד? כן, הנה פה עוד חייל. רגע, רגע, שנייה, תשמעו, יש לו מה להגיד, תן לו מיקרופון. תן לו מיקרופון. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. אני רוצה רק לחזק את הדברים שלך. אם אתה זוכר אותי לפני שנתיים בחדרה בארמון דוד, קמתי, אמר, לקחתי לעצמי 40 יום שהבעלה של אחותי יצא מהכלא ויחזור לארץ ישראל, ולקחתי את זה לעצמי. על היום השביעי הוא יצא מהכלא, כשהייתי ב-40 יום, בתוך 40 יום הוא חזר לארץ. ברוך השם. חזר וברוך הרב. ברוך תהיה. כן, רבותיי, נו, הנה יש לכם פה עובדות. אפשר לרוץ קדימה, אפשר להציל יהודי, כן. תהילים, אשרייך. גברת הראשונה, 40 יום תענית, אשרייך. שיהיה לך בריאות שלמה ואיתנה, אשרייך. תזכרו, זה מעמוד השחר עד צאת הכוכבים. אחרי זה אפשר להרביץ חופשי עד הבוקר. כן. מי עוד? תפילין, אשריך. כן, אז יש לנו כבר שישה, כן? תענית 40. תהילים 40 יום, חזק וברוך. שישה, עוד רגע. מי עוד? איפה? עוד 40 יום תהילים, חזק וברוך. אני אברך גם את כל אלה שקיבלו עליהם קבלות בעזרת השם. מי עוד מקבל על עצמו? ארבע שבתות תענית דיבור, חזק וברוך. כן, ואת? תהילים 40 יום, חזק וברוך. רבותיי, חייבים להציל את שמואל מאיר בן תמר, חייבים. מי עוד? הנה הצלם. ציצית מקבל על עצמו, בבקשה. חזק וברוך. תכף אתה תברך שחיינו. קדימה, מי עוד? כן, אנשים. מה אתה? תהילים 40 יום, תבורך, ואת? 40 יום מה? פרק שירה, ואת? גם פרק שירה, ואת? מה? כיסוי ראש בשבת! חזק וברוך. כן, מי עוד? הנה הילד הנחמד, מה? אשר יצר, חזק וברוך. מי עוד מקבל 40 יום? יש לנו שישה אנשים, שישה אנשים, חמישה גברים וגברת. נו, בואו נגיע לעשרה לפחות, שיהיה בסדרות מה שלתכבד, שיהיה איזה מניין. מניין, יאללה, מי עוד לוקח 40? אתה? חזק וברוך, הנה עוד אחד. אז יש לנו שבעה, שבעה בלי עין הרע, אולי עוד כמה נשים, זה טוב לבריאות, טוב מאוד. כן, את לוקחת? אשרייך, הנה לוקחת. שמונה, שמונה נשים, שמונה, עוד שני יהודים. יהודי ויהודייה, נראה מי אלה שיקחו על עצמם, לסתום את הפה בשביל שיהודי יחיה. לא לאכול, שאדם יחיה. שתבח הבורא. נו, מי עוד? שניים, קדימה. אתה? אתה? לא הבנתי? תיקון הכללי 40 יום, חזק וברוך. לימוד תורה שעתיים, שלושה חודשים, יפה.
עוד שני יהודים ב-40 יום. מי אלה השניים שלוקחים על עצמם? אתה חזק וברוך, שעיר. שעיר, מי זה שלוקח עשירי? הנה אבא, עשירי יהיה קודש. עשירי יהיה קודש. יש אישה שדרך האתר אומרת שהיא מקבלת על עצמה להתגבר על מידת הכעס. חזק וברוך. כן רבותיי, אז מהר תגידו לי עוד אחרונים לפני שאני נותן ברכה. כמה שיצטרפו יותר הסיכוי גדל. גם להתגבר על מידת הכעס. ואת? גם מידת הכעס. חזק ואתה? איך? חצי שעה נוספת על מה שלומד כל יום, חזק וברוך. שלושה חודשים. ואתה? תיקון כללי 40 יום, יפה. מי עוד? אחרונים, כן? תהילים 40 יום, יפה. ואת? מה? תהילים 40 יום, בלידה? ברכות השער 40 יום, ו? מי עוד? כן? כיבוד הורים בציצית, חזק וברוך. כך. קדימה, מי עוד? מה אתה? לשון הרע, חזק וברוך. איך? סיום מסכת, יש לנו כבר שלוש מסכתות. יפה מאוד, מי עוד? מה אתה? ציצית, בכבוד. אשריך. תעבירו לו שמה. כן, מי עוד? מה? לשמור שבת, חזק וברוך. כן, מי עוד? אתה? ציצית, בבקשה, תעבירו לו. כן. מי עוד? נשים כיסוי ראש אם רוצות יש פה, כן? מי עוד רוצה ציצית? ציצית, יש עוד מישהו שרוצה? בבקשה, מי עוד? בבקשה, מי עוד? בוא, שלוש, קח שלוש. קח שלוש. איפה ציצית? תן להם שמה. כיסויי ראש, נשים רוצות? כיסויי ראש? יש שמה? כן? תעביר להם, בוא. שמיר, תעביר להם כיסויי ראש. כן? בהצלחה גדולה ציצית לשבת, אשריך. בסדר. כך, תפזר להם את הכיפות. מי שרוצה כיפות, כיפות. כן, יש עוד מישהו שרוצה לקבל על עצמו משהו? כן? מה היא רוצה? כיסוי ראש, מהר תיקח ממנו, תיקח, הלו, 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 תלה, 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 תלה. תודה. כן. מה עוד? תפילין, עוד ילד שלוקח תפילין, אשרי. בעזרת השם, אמן. סימה בת מטילדה, רפואה שלמה. כן, מי עוד? יש עוד מישהו שאני מברך? מי שזוכה בחסד הזה, בעזרת השם יתברך בשמיים נרשם, שהציל יהודי. כן. כל המציל נפש מישראל כאילו הציל עולם מלא. כן. נגמרו. כן. מה? שתי תפילות ביום גברת לוקחת, כן? תהילים אשרייך, מי שמה? מה? ציצית, אשרה ואשרה חלקו, הלאה, מי עוד? מה אתה? ציצית, אשריך. 40 יום תיקון הכללי, מי עוד? לפני שאני מברך, כן?
40 יום תיקון הכללי, חזק וברוך. מי עוד? אברהם בן צור, רפואה שלמה בזכות שמירת העיניים. מי עוד? אני מברך. מי שלא נכנס, הפסיד. הוא לא היה בכלל החסד. הוא לא זכה לעשות חסד. כן, מה אתה? 3 תפילות ביום, חזק וברוך. כן? תיקון הכללי? סיום מסכת, אשריך. 4 מסכתות יש. תהילים, אשתו מקבלת, חזק וברוך. כן, את? 40 יום? תהילים. תיקון הכללי, חזק וברוך. עוד? 40 יום תהילים, יפה מאוד, יפה מאוד. כן? סיום מסכת משניות, חזק וברוך. כן, אנשים שם? מה? תפילת שחרית הגברת לוקחת, ואת? גם. אשריכן. לשון הרע, חזק וברוך. כן, גברת? משמר שבת, חזק וברוך. בחורה לוקחת שמירת שבת. יש עוד מי שיוסיף? 40 יום שיר השירים, ואתה? סיום מסכת נוספת, חזק וברוך, ואתה? 3 תפילות, חזק וברוך. כן, עוד מישהו? יש לך עולה אחים ואחיות פה, לא ראיתי אחד, לא שמעתי אחד. יש פה כאלה? מה? אחיות, איפה אחיות? אתם אחיות שלו? בעזרת השם, צניעות אתם יכולות לקבל על עצמכם? צניעות. כן או לא? אשריכן ואשרי חלקכן. איפה האחים? יש אחים? איפה הם? איפה האחים? אתה, מה קיבלת? מה? 4 שבתות תעני דיבור, אבל אתה גם שומר שבת? שומר, ברוך השם. אז אני אתן לך גם שעה לימוד כל יום. בסדר? תודה, מותק. זהו. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השם הטוב, שמואל מאיר סניר, בן תמר, השם ירפא אותו ברפואה שלמה מהרה, ויציל אותו מכל גזרה רעה, ויעביר את חוליו לאויבי ישראל. והוא יצא לחיים טובים ולשלום. והם ילכו כפרה עליו. וכל אלה שזכו לעשות חסד, השם יתחסד איתם כפי ליבם וטהרתם. וישפיע עליהם בריאות שלמה ואיתנה. בכל מילה דמיטב תמיד. ונתבשר בשורות טובות, אמן, כן יהי רצון. יש שאלות למישהו שרוצה לשאול? אז אנחנו נסיים עם הסרט ניסים התותח, שתראו בסוף מה אפשר לעשות באמת עם בן אדם במצב שאין סיכוי. בבקשה. מה השאלה? תכף, כן, תתחיל. הייתי נשוי לפני זה, עם 4 ילדים, התגרשתי,
התחתנתי בחורה צעירה, אישה נפלאה. ואחרי שנתיים שהייתי נשוי לה, הרגשתי שכואב לי משהו בגוף ולא ידעתי מה כואב לי. התחתנתי עם מדריך כושר, מפורסם עוד בירושלים, אין אדם שמתעסק בתחום הזה ולא מכיר אותו. שם דבר פה. ובאמת, היינו, חיינו שנתיים כמו הנהדר והכל היה טוב ויפה. ניסים באותה תקופה הרגיש לא טוב בכלל, והוא התחיל להרגיש כל מיני כאבים בזנב התחתון, בעצם הזנב בגב. והוא טען שיש לו כל מיני, הוא חשב בהתחלה שזה דחורים, וחשב שזה פיסורה, והשגנו כל מיני משחות מבתי מרקחת, וכל הזמן הייתי מטפלת לו במסירות נפש בנושא. ואני רואה שבן אדם, את כל המשחות כבר קניתי, וכבר עוברת חצי שנה כמעט. ואני אומרת לניסים, בוא נלך לרופא, יש לך דימומים. בוא נלך לרופא. בן אדם כואבת לשן, הולך לרופא, כואב הראש, הולכים לרופא. הוא לא היה מוכן בשום אופן, אני מדברת על בן אדם 100 קילו שרירים, גופיות, טייצים, האגו שלו בשמיים, בן אדם ש... אני ורופא, ועוד להראות את האזור הזה לרופא, כאילו אין מצב, תשכחים את זה. זה היה חצי שנה, אני מדברת על מצב שאני כבר בהיריון, חודש שישי, הריון מתקדם, וזה כבר היה בלתי נסבל, הוא פשוט היה נוהג עם חצי גוף למעלה, כי הוא לא יכל כבר לשבת, הוא לא יכל לאכול, הוא היה נראה רע מאוד, צבע שלו הפך צהבהב. מי שלא ראה את זה לא יבין, זה היה פשוט קטסטרופה, זה היה גבייה, פשוט גבייה מהלכת. אני קמתי בארבע לפנות בוקר, פשוט הלך 20,000 פעם לשירותים, הולך וחוזר, הולך וחוזר מכאבים. בפעם ה-30 אני פשוט החלטתי שבאותו לילה לא משתפתי איתו פעולה, שאני לא עוזרת לו ולא לא מטפלת בו ולא נתת לו לא כדורים ולא נרות. קמתי בארבע לפנות בוקר ואמרתי לו, תקשיב, אני אוהבת אותך ואתה יקר לי, אבל... לא רופא, אז יש רבנות, אחד מהשתיים תחליט. אני ככה לראות אותך לא מסוגל. בסופו של דבר הלכתי, גילו לי מחלה שהרופא היה בהלם, הוא אמר לי, אתה לא יודע איך אתה חי. יש לך סרטן בגודל 15 סנטימטר במעי, 4 גרורות בכבד. אתה צריך למות, אתה גבר. אמרתי לו, כן, אתה יכול לקבל את מה שאני הולך להגיד לך, אמרתי לו, כן. אתה לא תחיה הרבה זמן, שבוע, שבועיים, יש לך 0 סיכויים. אמרתי, סליחה, התמוטטתי, האישה שלי התמוטטה, כל המשפחה התאספה. ובאנו הביתה. באתי הביתה, התחלתי עוד לא להקל את זה, התחלתי לבכות. ומאותו רגע, חרב על היום, אז אמר לי, תשמעי, יש לבעלך גידול סרטני. וכששמעתי את המילה הזאת, לא יכולתי. אני מגיל קטן מפחדת מהמחלה הזאת, זה משהו ש... לא יודעת, זה משהו שאי אפשר, אני לא יכולה לתאר אותו במילים, את הפחד מהעם. פחד, זה פשוט פחד. אמרתי לו, אבל אתה לא יודע, אתה לקחת ביופסיה לפני יומיים, וביופסיה זה אמר לי, תשמעי, אני עובד הרבה, אני מכיר את הריח, את הצבע, יש לו גידול סרטני. ולא רק שיש לו גידול סרטני, יש לו 15 סנטימטר גידול. אני לא יודע אם הוא יחזיק. ואשתו התקשרה אליי, במקרה הייתי חולה, וסיפרה לי מה שיש לו, שגילו לו גידול. אני הייתי בהיסטריה, רצתי לשטראוס. לראות מה מצבו. כמובן שהזקתי גם את אמא שלי וסבא שלי ודודות שלי. הזקתי ככה את כולם כדי להיות איתו. הוא היה מטושטש לגמרי. לא מבין מה נפל עליו, מאיפה הנחיתו עליו מחלה כזאת. אני רגילה לראות את אבא שלי שרירי, כמו שאתם רואים בתמונות, אבא חזק. שמאוד אוהב את הגוף שלו, את החיים שלו. ופתאום ראיתי שבר כלי. לא האמנתי שאבא שלי יכול להיות כזה שברירי. תוך משקל של 100 קילו שרירים, ירדתי תוך חודשיים וחצי ל-47 קילו, תת משקל. ירדתי 53 קילו, הגוף התמוטט לי. לא יכלתי לאכול, לא שסרבתי לאכול, לא יכולתי לאכול. זו מחלה קשה וערובה. אני לא מאחל אותה לאף אדם על האדמות, לאף אדם. הסתכלתי לשמיים ואמרתי, כאילו, למה? למה? כאילו, כל כך חיכיתי להיריון וללידה ו... למה? כאילו, זהו, הייתי בטוחה שאנחנו באים, עושים את הבדיקה, גומרים עם הסיפור וזהו. ופתאום, המחלה הרועה הזאת, נכנסת אליך הביתה. היא שלחה אותנו הביתה ואמרה לנו, תשמע, ניסים, אני נותנת לך 3 שבועות לעלות במשקל.
כדי לחשוב אם אפשר להתחיל לתת לך איזשהו טיפול, בשביל להאריך את החיים שלך משהו כמו כמה חודשים. אין מה לדבר על ניתוח, אין אפשרות בכלל לנתח את המקום. הגידול מאוד גדול, הוא דבוק לאיברים פנימיים, הוא יכול ליצור דימומים במהלך ניתוח. אין אפשרות, אין סיכוי לנתח את המקום. הייתי במצב אנוש, אני שכבתי במיטה, אנשים המבקרים שלו באים, יושבים שתי דקות, לא יכולים לראות אותי ונעלמים. מאות חברים ירושלמים, כי אני הייתי מדריך כושר בחילוניות שלי, ומאות חברים, אלפים, הייתה פה עליה לרגל, היו רואים, היו בוכים, כי אמרו שהוא צריך למות, והמשפחה הכינה קבר, אמרו, זהו, זה גמור. רופאים נתנו, לא נתנו לי סיכוי, אמרו, אפס סיכויים. ולא התחלתי עם שום טיפול ועם שום דבר, כי לא הסכימו לתת לי טיפולים, אמרו שאני חצי בן אדם, אי אפשר לתת טיפול חצי בן אדם, אם הוא לא יעלה במשקל. ובחו לי המשפחה, ואשתי בכתה לי, והילדים בכו, וכולם אמרו, שאני אוכל, ואמרת, אני לא יכול לאכול. אין לך תיאבון, אתה לא יכול לאכול, אתה במצב של חוסר אונים, אתה לא יכול לאכול, אתה רוצה להשמין שיתנו לך טיפולים ממש, אתה לא יכול, אתה לא עומד בזה. אני פשוט ישבתי ודיברתי עם בורא עולם, אמרתי, אתה לא יכול לעשות לי את זה, אני בחורה צעירה, עוד לא התחלתי את החיים שלי, יש לי תינוקת, תן לו לפחות רק לראות אותה, משהו. ובאמת, אני פשוט הייתי יושבת וזהו, זהו, כאילו, מקבלת את זה, מקבלת את זה שזהו, שככה זה, זה המצב, ואני, והבעל שלי פשוט הולך לי. ואני הייתי רואה אותו, נגמר לי בין העדיים. הוא היה יושב, הוא לא היה מדבר איתי, הוא לא היה אוכל. היו לי מלחמות איתו על האוכל, תאכל, תשתה. את התרופות שלו הוא בכלל לא רצה לקחת. ולטיפולים לא רצה בהתחלה בכלל ללכת. והכל היה מלחמות, והייתי פשוט נלחמת בו. וראיתי שאין לי מדבר בכלל. וכל יום, כל יום, כל בוקר שהייתי קמה ורואה אותו לידי, הייתי אומרת תודה לחיים, תודה שהוא איתי, תודה שהוא חי, תודה, פשוט תודה. תודה שהנה עוד בוקר, הנה עוד לילה, הנה... כל בוקר הייתי, מי היה לשן בכלל? הייתי כל חמש דקות מקשיבה לראות אם הוא נושם, אם הוא בסדר, אם... דבר ראשון שעלה לי בראש זה, וואו, עוד לא סיפרתי לאבא בכלל שאני רוצה להתחתן. איך אני עכשיו בכלל יכולה לחשוב על חתונה? עוד שלושה חודשים החתונה, ו... לא יודעת אם אני אצטרך לבטל את הכל ולחכות עוד שנה, וכבר הכנתי לעצמי בראש כל הזמן איך הוא הולך. ואז באתי לניסי, אמרתי לניסי, תשמע, לא נותנים לך סיכוי. אין לך הרבה לחיות. אני אוהבת אותך, את האבא של הילדה שלי, אתה אפילו לא ראית אותה. תעשה משהו. אמרה לי האישה שלי, תראה, כל הרופאים לא נותנים לך סיכוי. ואני רוצה ללכת לסיכוי לכיוון של הקדוש ברוך הוא, דרך רבנים מסוימים. אמרתי, אני לא מעוניין בזה, אני אדם מאוד חילוני. אני לא מאמין בדברים האלה. אמר לי, מה זה אתה לא מאמין? אנחנו יהודים, בוא נלך ל... זה, איך אומרים, בציפורניים, הצ'אנס האחרון שלנו, בוא נלך. אמרתי, אני מסכים, טוב, הסכמתי. שלפתי את אחת הקלטות של אמנון יצחק מהספרייה, קדושה הקלטות שלו, והתקשרתי, פשוט התקשרתי לארגון שופר, סיפרתי את הסיפור, נורא נסערת, הייתי ממש היסטרית. הגעתי לכבוד הרב אמנון יצחק, כבוד הרב ראה אותו, הוא נבהל. הוא חשב שאני נרקומן או משהו כזה, הסתכל עליי במבט, שהוא לא הבין מה זה, עד חצי אדם בא מולו. מה הוא רוצה ממני? הכבוד הרב הזה הוא דבר, הוא משה רבנו של ימינו, חבל על הזמן של כולם. ובזכותו אני חזרתי בתשובה מלאה, כי הוא בא ובירך אותי, ואמר לי, קלה כקשה אני דורש ממך, ותתחבר לקדוש ברוך הוא כמה שאתה יכול. מאז שהתחברתי לקדוש ברוך הוא, כל אינפוזיה ששמו לי, כל מחל ששמו לי, לא קיבלתי את זה. התחברתי לה עם אינפוזיה אחת, ואני כל כך שמח ומאושר מאין כמוני. המשפחה, כולם, חברים, לא האמינו שאני קם על הרגליים. כולם ברושי ימות, הכינו כבר קבר, לא האמינו. ופתאום אני בעצמי, אומר, תראה מה זה גדולה של הקדוש ברוך הוא. יומיים אחרי זה ביקשתי מהאישה שלי לאכול, היא לא האמינה. היא קיבלה הלם. לאכול? אתה רוצה לאכול? אמרתי, כן. ביקשתי פתאום צורך לאכול, זה לא סירוב לאו, אבל פתאום ביקשתי צורך לאכול, רוצה בשר, רוצה לאכול. ביקשתי שאני מתחיל לחיות עם כל המחלה הכבדה עליי. בשבוע הראשון עליתי 4 קילו. בשבוע אחד 4 קילו. אחרי זה עוד שבוע, עוד 4 קילו. הרופאים היו בהלם, שאני מתחיל לעלות. איך קרה שמתחיל לעלות את זה? אפשר לתת אולי טיפול או שתיים, להתחיל לראות איך זה עובד. ואז נתנו לי כימיותרפיה בהתחלה. הוא קיבל סדרה של הקרנות, 25 הקרנות רצופות, 10 טיפולים כימותרפיים. מדובר על 3 ימים, כל טיפול. 3 ימים רצופים שבהם הוא מושבת לחלוטין, לא יכול לתפקד, לא יכול לאכול. שבוע כזה מאוד מטורף, שבוע אחרי זה הוא מתחיל להתאושש, שוב טיפול. עד שהוא כבר ככה מגיע לשבת, שוב טיפול. אבל סליחה, אני אפילו לך, מאז התשובה שלי, הכל השתנה. שום כאב, שום בטפות. אנשים היו עמומים.
קודם כל, אמר הקדוש ברוך הוא, יום אחד יצאת מהדסה ואמר, אתה יודע מה אבא שבשמיים, אני לוקח זקן. אמר לי, אכפת לך? אמרתי, לא אשריך. לקח את הזקן ואמר, אני לא אכפת לי להיות קרח, שלא היה לי שערה בגוף, את הזקן תשאיר. וככה היה. והרופאים היו עמומים. כאילו, כל פעם שהוא היה מגיע עם יותר שיער, וזה... זה בדיוק נוגד את התופעות של הטיפולים הכימותרפיים, כי טיפולים הכימותרפיים ידוע ששערות הן נושות. והרופאה שלו הייתה אומרת, במקום להקריח אתה מסעיר, זה מצחיק. והוא לא הקיא, והוא לא שלשל. וזה הפך להיות יותר ויותר נוח. זה טיפול. וזהו, כאילו, מקבל את הטיפולים שלו. ארבעה חודשים חגגתי. איזה אושר לשמחה, מרגיש טוב, הולך ומתחיל לתפקד כמה ממיטת חולי. ופתאום, בום, גילו לי פתאום שיש משהו נוסף שבהתחלה אמרו שזה נקי, עשיתי, ושמחתי. כנראה היה לי מקטרג שבדק אותי ורצה לבדוק ניסיון, העמיד אותי כדור ברכו ניסיון, אמר לו, תן לו קצת רע, בוא נראה, הוא חזר עכשיו בתשובה, נתת לו טוב, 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 בוא ניתן לו קצת משהו, נראה איך הוא יגיב. ואני קצת כעסתי, שבבית חולים בסרול שקיבלתי, שפתאום הם גילו משהו בברקטום, משהו נוסף, שורש סרטני קטן. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, מה אני עושה, שמה אני עושה, אפילו אתה לא יכול פתאום, כמעט התאכזבתי כמעט. אשתי צעקה עליי ואמרה לי, ניסיון, תיזהר. הנה יש לך ניסיון, תעמוד בו. ואז אמרתי, עד יום מותי, אני עם הקדוש ברוך הוא, לא מוותר. לא עושה שום דבר נגד, ממשיך להיות בדת. המשכתי, קיבלתי את הבשורה, אמרתי, אני אקבל אותה בשמחה, באהבה, ייסורים מהקדוש ברוך הוא זה רק באהבה. כשהגעתי לרופאה, היא הכניסה אותי לבד לחדר, ואמרה לי, קרן, תשמעי, אני רוצה לשוחח איתך לבד. הסיכוי, ניסן הגיע לנו עם 0% סיכוי, היום הוא ב-20% סיכוי לעבור את הניתוח. 20%, 80% שאנחנו פותחים את הבטן וסוגרים אותה, ושאין מה לעשות, אני נותנת לו מאותו יום שנתיים לחיות. היא אמרה שהסיכוי, שיש גם סיכוי שיקרה משהו במהלך הניתוח, היא לא יודעת להעריך, אבל יש סיכוי כזה. כמו בכל ניתוח, ואצלו קצת יותר, כי הגידול הוא בעייתים. זה היה 3 שבועות מטורפים. לא היה רב, אני חושבת שלא דיברתי איתו, מהרבנים הגדולים של דורנו, באמת, אני דיברתי והתייעצתי. ואני דיברתי גם עם הקדוש ברוך הוא, בכיתי לו יום ולילה עם כל התפילות שלי, שאני אעבור את הניתוח בשלום. זה היה 8 שעות ניתוח. 8 שעות הכי ארוכות בחיים. אני חושבת שזה 8 שעות כמו 8 שנים. אנחנו ישבנו בחוץ והתפללנו לבורא עולם, ועשינו שיעור בחוץ לרפואתו. ואחרי זה קראנו כולנו תהילים. ואין, את רואה את הקשר עם בורא עולם, את מדברת איתו, ואת מדברת, את אומרת לו, אבא שבשמיים, ואת מדברת איתו כמו בן אדם רגיל. פשוט, את יודעת שהוא אבא שלך, ויש לך יראה ממנו, והוא מלך, מלך כל העולם, ושיש פה בידת הכוח לעשות הכל, ואם תהיה קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו, באמת, באמת. רצון יראה ויעשה, ועד שהוא אתה משמע, כי ככה, ויושיעם. ואת מדברת איתו, ואת אומרת לו, אבא שבשמיים, בבקשה לך. אנחנו לא זכאים. לא לזכויות שלנו אנחנו מבקשים. מהתחינה שלי, מהרחמים שלך, בזכות הרחמים שלך, תרחם עלינו, תעזור לנו. אין לנו זכאות, זכויות אין לנו. אנחנו כאלה קטנים. כל כך הרבה עבירות עשינו. אני יודעת שאתה אהב רחמן. אני יודעת שרק אתה יכול. לא, הרופאים בפנים, ואתה מכוון להם את הידיים, ואתה מזיז להם את זה, לאיזה כיוון שרק תרצה. בבקשה ממך, תן לי סימן. הרופא של המנתח עבר בחוץ. באמצע ניתוח, בן אדם באמצע ניתוח, מה אתה עושה בחוץ? ופשוט הסתערתי ואמרתי, כאילו, קפצתי ואמרתי, מנתח, מה אתה עושה בחוץ? כאילו, דוקטור פיקרסקי, מה? הוא אמר, אל תדאגי, הכל בסדר, אנחנו רוצים את הגידול. אני... ביופסיה, נקי. ושלחו את הביופסיה, אמרו שהוא נקי, ו... לא הייתה מאושר, אני לא חושבת שהיה בן אדם מאושר, ואסיר תודה לקדוש ברוך הוא ממני באותו יום, זה היה פשוט מדהים. מרגישה תחושה יעית. קרובה שהנה הוא ענה לי, גם הפעם הוא ענה לי, הוא פשוט ענה לי. ואני חייבת לו, אני חייבת לקדוש ברוך הוא. הכל, אני חייבת את החיים שלי. הוא החזיר לי את הבעל שלי במתנה. הוא נתן לי את הבעל שלי חדש, בעל חדש. ופתאום עוד לא הקלתי את המחלה שלו, וכבר מודיעים לי שזהו, שהוא כבר לא חולה. שקרה נס. תודה לאל. אני בריא, משלם, אין לי כלום לכל מה שהם ציפו. שחור הזה נהיה ורוד מהקדוש ברוך הוא. כי הוא נותן חיים והוא לוקח חיים. לא רופאת שלנו תגיד לי, אתה צריך למות תוך שנה, אין לך סיכויים למות. וברוך השם, הנה השנה נגמרה, ואני מאושר, ואני בן אדם בריא, ואני החיים שלי מקדיש רק לקדוש ברוך הוא.
השבוע שהיינו אצל הרופאה והיא אמרה לנו, אני רוצה להגיד לכם שמדובר פה בנס רפואי. אז הוא אמר, זה לא נס רפואי, זה נס אלוהי. והיא אמרה, אתה יודע מה ניסים? נס אלוהי. כנראה שהתפילות עוזרות. רופאים עמומים מכל הסיפור שלנו, עמומים. אם אני מגיעה למצב שאני מגיעה לרופא ואני אומרת לו, אני לא מעקרת, ואומר לי, גם אני רופא וגם אני לא. לא, אבל הוא גם הגיע למסקנה, והוא אמר זה מלמעלה. הוא אמר, דברים רק משמיים. אני רק רוצה באמת להגיד תודה. כל ליבי, לרב אמנון יצחק. ושיבדל לחיים ארוכים הרב הזה, כבוד הרב הזה. מאז ועד היום אני מאושר, מעין כמוני. אנשים לא מבינים את זה. אני כחילוני 48 שנה לא האמנתי בזה. ובסוף אתה מוצא איזו תרופה, שזה קוראים לו אבא של השמיים. זו התרופה הכי טובה לכל עם ישראל. שעם ישראל צריך להבין את זה. במיוחד אנשים חילוניים כמוני וכל החילונים שנמצאים, שהם חושבים שהכל מובן מאליו. ריבונו של עולם, תסתכלו לשמיים, תראו שיש לנו אבא. תנו לו טיפה, תקבלו הרבה. אז זה הקטע הכי קשה שהיה לי שעברתי אותו, והיום אני אדם מאושר מהם כמוני. עצם חזרתי בתשובה. ואני גאה שאשתי, ואני שמח שבדל החיים ארוכים, שתחפה אותי לכיוון הדת, והם אני שיא האושר. ואני מאחל לכל עם ישראל ולכל החילונים במיוחד, שיבינו, שלא יחכו למכה כמו שאני קיבלתי, שהייתי על סף מוות. שמעכשיו יחזרו לאבא לשמיים, שלא רק יבקשו, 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 שיתנו לו קצת. קרוב השם לכל כל אב, לכל אשר יקראו באמת. וזה הפתגם הכי הרבה שאני אוהב אותו, צריך להתקרב אליו, וזהו. זה מה שאני מספר על עצמי. והיום אני גבר חדש, אין לי מחלה יותר, אני גאה, אני שמח, וכל חיי, עד יום מותי וזקנתי, רק הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. העולם שלי החילוני היה רקני, היום אני מגלה שהוא רקני כמובן, לפני כן לא הרגשתי אותו שהוא רקני. אתה צוחק ואתה מבלה. טוב, רבותיי, אתם רואים, תמיד יש סיכוי אם אנחנו עושים את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. יש פה מי שמוכן ללמד חצי שעה שיעור תורה לרפואת הנער, אז אם מישהו רוצה ללמוד, יש פה אברך שמוכן ללמד חצי שעה. איפה הוא? איפה זה אני? הנה, היהודי הזה מוכן ללמוד, אז מי שירצה יוכל להתחבר אליו. כן, שאלה אחת רציתם? מה אתם מקבלות? ברכה ל... תזכו לזרע חי וקיים, מהרה. לכל הציבור יזכו לכל מילדי מיטב, ושתמיד נהיה בשמחות, עם בשורות טובות. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.